מי שעובד בדרך הכלל, מסתכל רק על המעשה. מי שעובד בדרך הפרט, מסתכל על כוונת המעשה. ולכן, אלה שעובדים רק מצד המעשה, הם המון בביקורת, כי הם רואים רק את המעשים, אז הם בביקורת על העולם, למה העולם לא עושה. אבל מי שעובד על הכוונה, שזה נקרא עבודה בדרך הפרט, עושה את החשבון שלו. האם אני בכלל מכוון? אני יכול מקסימום לגרות את חברי לפעולה, אבל אני אף פעם לא דורש ממנו, לא גואר בו, לא חושב שהוא לא בסדר או כן בסדר, כי אני לא יכול לראות את כוונתו. אני מגרה אותו למעשה. זה נכון שלפעמים המעשים מצביעים לנו על הכוונות. אבל עיקר העבודה, או העבודה החשובה יותר, היא על הכוונה. זה הבדל בדרך הפרט לדרך הכלל. אם אתה כועס ומתרגז על העולם, זה אומר שאתה עובד בדרך הכלל, בדרך חיצונית, ולא בדרך פנימית. אדם שהולך בצורה פנימית, מסתכל על הצורה, ולכן הוא רואה שהוא צריך להתקדם. בצורות שלו, בדבקות שלו. בדרך כלל כשאדם מסתכל על הצורות, הוא גם בחמלה גדולה על העולם, ורק מאפשר להם לעשות את השינוי, אבל לא גואר בהם כשהם לא עושים את השינוי. אלא מבין שזה המקום שלהם. זה לא אומר שהמקום שלהם הוא טוב, אבל זה כן אומר שהוא יודע שצריכה להיות בחירה שלהם, עבודה פרטית שלהם. עד שכולם אומרים נעשה ונשמע ביחד, וכל אחד אומר את זה מהמקום של הבחירה האישית שלו. הרבה חופש יש בעבודת הפרט, הרבה תסכול יש רק בעבודת הכלל.